השתתפנו בפרויקט שהוא היה כלל עולמי, ואפילו מצאנו אסטרואידים חדשים. נתן לי תחושה שבאמת גם אני עושה משהו, אני בא ובאמת פוגש תמונה בפעם הראשונה, שאני הראשון שרואה אותה, ואני באמת יכול למצוא פה עכשיו משהו חדש לגמרי, שאף אחד לא מצא. גם להרגיש ממש מדיין קטן. וגם לפעמים השיעורים הם על משהו שאנחנו נגיד שואלים אותו שאלה, ואז פשוט השיעור שלם מתגלגל לתשובה על השאלה הזאת. ככה שאנחנו לומדים לא לפי דברים שמכריחים אותנו, אלא דברים שמעניינים אותנו. עבדנו את זה בקבוצה, שכל אחד הרגיש מחויבות מסוימת לעשות את זה, והרגשנו גם חלק ממשהו שהוא, אפשר לקרוא לזה תחרות, וזה דרבן אותנו להצליח. המטרה היא למצוא דברים זזים, לאו דווקא חדשים, אלא אפשר גם לשנות מסלולי תנועה של אסטרואידים שמוכרים כבר. הרגשנו שאנחנו כאילו תורמים משהו, כאילו אנחנו מדענים שהצלחנו למצוא משהו שמישהו אחר אף פעם לא מצא, אנחנו הראשונים שמצאנו את זה. זה מרגיש טוב. קיבלנו תמונה שבה היו הרבה כוכבים וכל מיני גרמי שמיים שונים, ובתוכה אנחנו היינו צריכים לחפש אסטרואידים שאותם היינו מזהים דרך התזוזה שלהם וכל מיני מאפיינים אחרים, ובעצם זה היה מין חיפוש כזה, מין צד אסטרואידים כזה בחלל, שאתה רואה דברים עפים ואתה צריך להבין, רגע, זה אסטרואיד, זה לא אסטרואיד, זה... אולי זה בכלל בעיה במצלמה שהיא חושבת שזה אסטרואיד. בגלל שאנחנו כאילו קבוצה מגובשת וכל הזמן עבדנו בקבוצות והתייעצנו אחד עם השני, ונגיד פתחנו קבוצה בפייסבוק שאם מישהו מתלבט בנוגע למשהו בסט שלו אז הוא שלח תמונה והתייעצנו אחד עם השני ועזרנו אחד לשני. אז בגלל שזה בקבוצה אז הרגשתי כאילו אני הייתי חלק מהתהליך של למצוא את האסטרואיד, זה כאילו הצלחה שלי במקום מסוים. אפשר להגיד שגם הרבה מהיעדים בקבוצה רוצים להיות אסטרונאוטים עכשיו. תחושה גדולה של גאווה, נוכל לקרוא לשלושתם בשמות, שזה כמובן יהיה נורא נורא כיף. וגאווה כזאת של אנחנו מצאנו אסטרואידים, חדשים לגמרי, שאף אחד לא ראה קודם. זאת אומרת, אם היה לי פעם חלום, זה שיהיה איזשהו מקום שבו אפשר לקנות דעת, וילדים יבואו כי הם רוצים. הם באים הנה מאוד בשמחה, מאוד בשמחה, הם לא מוכנים לוותר על שיעורים, ובשבילם זה כמו פרס להגיע הנה. יש כאן הרבה מאוד חקירה עצמית, זאת אומרת, יש פה ידע שניתן להם, ועל בסיס הידע הזה הם עובדים. אני חושבת שהם עושים משהו שכמעט לא מזדמן לתלמידים לעשות, זאת אומרת, להיות שייכים למחקר אמיתי שקורה בעולם, עם גוף כמו גוף לחקר גופים לנשיאים בשמיים, שהוא עולמי, נכון? בשיתוף של אוניברסיטאות בכל העולם. תחשבו כמה ילדים בארץ הזאת שלנו הקטנה, כמה מהם יוצא להם באמת לזהות איזשהו גוף, אולי אפילו שיקרא על שמם. הם גם לומדים מאוד איך נעשה מחקר אמיתי. בעצם העובדה שיכול להיות שביפן מישהו קצת לפניהם גילה, זה קצת כמו לפספס דוקטורט, זאת אומרת, זה להרגיש מה זה אומר מחקר אמיתי, אונליין. אני חושבת שזה יוצא דופן, אני רואה את השמחה של הילדים, אני רואה את ההתעניינות שלהם, אני רואה את הידע העמוק. יש פה קשר באמת כמעט בלתי אמצעי, קשר של לכתוב ולעזור ולהיות זמין להם באינטרנט או בטלפון או בכל זמן שהם רוצים. ואני רוצה גם לציין את העובדה שחמישה תלמידים שלנו עושים עבודות גמר בפיזיקה בכיתה י"א, שכל אחד מהם עושה עוד שני מורחבים ועוד המון המון משימות, ואני חושבת שזה מדבר בעד עצמו. אני חושבת שהם לומדים פה ללמוד להפיק ידע, הם לומדים לאהוב ידע, להיות סקרנים, ובעיניי זה הדבר הכי חשוב.